שחווים. אז קודם כל, הרבי פתח בזה שהוא הסביר שלחסידות יש כל מיני מעלות ואפקטים שונים. וביניהם הוא מנה את הנושא של לעורר את העולם מעילפון. דיברנו על זה שהגלות, החושך של הגלות והשנים הארוכות של הגלות, יצרו בעצם תרדמת בחושים הרוחניים של האדם, והעניין, החסידות מסוגלת בעצם, היא חומר חזק שבעצם מעורר את האנושות מהעילפון הרוחני שלה. בהדרגה. דבר שני, דיברנו על זה שהחסידות מעודדת ביהודי את העניין של לפעול לפנים משורות הדין. זאת אומרת, לא לעשות את התורה והמצוות כי זה משרת אותו, כי זה מטיב איתו, כי זה עוזר לו, כי זה נותן לו משהו, אלא משום שהשם צריך את זה. משום שאני מתחסד עם קוני. השם הוא זה שזקוק למצוות שלי, שבעצם כדי לממש את תכליתו ואת מטרתו, הוא זה שמבקש ממני לעשות, ולכן אני פועל באופן שזה גם לא רק עבורי, וזה גם מעבר למה שאני צריך. אני פועל מתוך תחושה של שליחות ושל התחסדות, אז זה משהו שתמיד היה בהיסטוריה היהודית, אבל החסידות מחזקת ומאירה באלף, את המידה הזו של האדם של לפנים משורות הדין. עוד דיברנו על העניין של שינוי טבע המידות. לא רק שינוי המידות הטבעיות, זאת אומרת, שינוי המידות הטבעיות זה שאני לוקח את האופי הקיים שלי, עם התכונות שלי, עם החוזקות, עם החולשות, ואני משנה את, לאן אני מפנה את זה? אני מפנה את זה לאלוקות. אני מפנה את זה לקדושה. זה לשנות את המידות הטבעיות, שבעצם הן הופכות להיות מופנות לאנושיות ולקיום ולגשמיות, הופכות להיות לקדושה. אבל לשנות את טבע המידות, זה משהו עמוק יותר, זה לא לשנות את איך אני, לאן אני מפנה את האופי שלי, זה לשנות את עצם האופי שלי. זאת אומרת, ממש אני יכול לשנות מבפנים את טבע המידות שלי, את המידות עצמן, את הסוג המידות, את התכונות. ואיך אני עושה את זה? בגלל שיש לי גישה לנשמה, שהיא מאגר בלתי נדלה ועשיר של המון כוחות ויכולות, שבעצם ברגע שאני נותן לנשמה ולאלוקות להעיר דרכי, אז אני לא כפוף יותר, אני לא משועבד יותר לאופי שלי, לטבעיות המידות שלי. אז זה אמרנו כבר שלושה סיבות. והסיבה הרביעית זה שתורת החסידות מאפשרת גם ליהודי פשוט, גם לאנשים פשוטים, ללמוד רעיונות באלוקות שפעם היו שמורים אך ורק לאנשים בעלי סוד, בעלי השגה, בעלי נשמות גבוהות עם יכולות וחושים מאוד מאוד מיוחדים. הרעיונות הגבוהים האלה היום, בזכות תורת החסידות, הם זמינים לנו. טוב. ואחרי שהוא מסיים להגיד את כל זה, הוא אומר שבכל זאת, כל הדברים האלה לא מסבירים לנו מה זה תורת החסידות, כי זה בסך הכל מסביר לנו כל מיני מעלות ותכונות והטבות שמגיעות כתוצאה מתורת החסידות. אבל זה לא המהות שלה. כי כל דבר שאנחנו נגיד, שזה עושה ככה, או זה עושה ככה, או זה עושה ככה, זה לא יהיה המהות של, של הדבר, אלא זה הסתעפות של איזושהי תכונה. אנחנו לא יכולים להגדיר את הדבר על פי התכונה שלו. יש לו תכונה, אבל התכונה לא מגדירה אותו. באותה מידה, דיברנו על הנושא של התורה. התורה היא מאוד חכמה, התורה היא מאוד מוסרית, היא מאוד מפולפלת, היא מאוד, יש בה המון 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 מעלות ותכונות, אבל זה לא מה שהתורה, היא לא באה להיות דבר חכם, היא לא באה להיות דבר מוסרי. אי אפשר להגיד שזה התורה, אלא מה התורה? התורה היא גילוי אלוקות, גילוי של בורא עולם, התורה זה גילוי של הקדוש ברוך הוא בעצמו בעולם. גם החסידות
יש לה, יש בעניין של גילוי האלוקות בעולם. אבל גם אמרנו שהתורה, אז מה ההבדל בין הסוג הגילוי שהתורה עושה לבין סוג הגילוי שספציפית החסידות עושה? זה מה שאנחנו ננסה להבין. אז מה ש... טוב, אני פשוט אתחיל, אני אתחיל ואז... אז מה שאנחנו בעוד ד', מישהו יכול לשלוח, אתה יכול לשלוח קישור? אני אעלה בזום שנייה, אני לא חפתח פה. רגע, צריך קישור לטקסט שיהיה לכם. ליגה דניאל שטרס אחסידס או שאתה תשלח עוד רגע? לא ליגה דניאל שטרס אחסידס יו, בסדר, הוא ישלח אה, שלחו כבר, יופי, לוי, אין עליך אז אנחנו באות דלי ביאור מהותה של תורת החסידות יובהר על ידי ביאור תוכנו הפנימי של משיח. אוקיי. איך נבין מה זה חסידות? אנחנו צריכים להבין מה זה משיח. כי מסחרה של מצווה נדע מהותה, ומכיוון אשר על ידי הפצת המעיינות החסידות, שנאמר את אימר דמלכה משיחה, הרי מעניינו של משיח סחרה נדע את מהותה. בואו ננסה לפרק את, את ההצהרה הזאת. כל תרבות אנושית בכל תקופה בהיסטוריה יש לה איזושהי התייחסות לעתיד. מה יהיה בסוף? למאיה בפרו ומקסיק בדרום אמריקה כל הסיביליזציות יש להם הרבה הרבה חזונות על העתיד ובמזרח הרחוק יש להם חזונות על העתיד ובאמת למצרים העתיקים היה חזונות על העתיד וגם מדענים היום וכל הספרות של מדע בדיוני והקולנוע והוליווד עוסקים בנושא הזה של מה יהיה בסוף בדרך כלל זה מתחלק לשתיים, או שיש אוטופיה או שיש דיסטופיה, זאת אומרת יש הרבה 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 תרבויות ואנשים שחושבים שבסוף יהיה חורבן, יהיה הרס, יהיה בעצם סוג של כיליון של האנושות ושל העולם, ויש כאלה שמדברים על זה שבסוף יהיה טוב, מה ההגדרה של טוב? מאוד משתנה בין כל אחד לאחד, האם זה אומר שפע פיזי, האם זה אומר התקדמות טכנולוגית ומדעית, האם זה אומר מוסר, האם זה אומר דווקא לחזור לטבע ולפשטות. כל תרבות שנשאל, תנסח את זה בצורה אחרת. כשאנחנו באים לשאול מה יהיה בעתיד, מה יהיה בסוף, ואיך זה ייראה, אנחנו צריכים להיזהר מספקולציות וניחושים. הרעיון הזה שאנחנו אמורים לנחש מה יקרה בסוף, שאנחנו אמורים ללכת על פי אמונה ולדמיין או להיות אופטימיים או להיות פסימיים, כי אנחנו לא באמת יודעים מה יהיה בסוף, הוא רעיון לא יהודי. זה אולי הדרך הכי טובה להגדיר אותו. ובגלל שהוא לא יהודי, הוא גם יכול להיות לא בריא לנפש של היהודי. עכשיו, שאני הולך בעולם ואני לא יודע מה יהיה, או שאני מנחש כל מיני תרחישים לגבי מה יהיה, או שאני בספקות כל הזמן לגבי איך בסוף יהיה, אז אני לא חי את ה...
את הזהות שלי כיהודי, ואני לא חי את התורה. כל העניין של התורה ושל היהודי זה לממש את תכליתו של בורא עולם, את המטרה שלו, והמטרה שלו זה ימות משיח, הגאולה, האוטופיה היהודית, שהיא האוטופיה בעצם האלוקית, האוטופיה של בורא עולם, שאנחנו נדבר על איך היא נראית. אבל מרגע שאנחנו מבינים שכל התורה והמצוות, וזה שבכלל יש אברהם ויצחק ויעקב ועם ישראל ובית מקדש שנחרב וגלות ולא גלות, וכל מה שעברנו, אנחנו יודעים שזה עבור המטרה של השם. ואם אנחנו חושבים לרגע שהמטרה של השם לא תצליח, זאת אומרת שהשם לא יצליח לממש את המטרה שלו, אז זה לא הגיוני בעליל, כי הוא לא בן אדם. אני יכול להציב לעצמי מטרות ואולי לקשל בהן, או אולי להתחרט, או לשנות את דעתי, או פתאום לרצות משהו אחר, להתייאש. זה, כל הדברים האלה הם אנושיים. אבל כשהקדוש ברוך הוא בורא את כל העולם מתוך מטרה, אז הקדוש ברוך הוא לא נכשל, והמטרה הזו קורית, והמטרה הזו היא עובדה, היא יעד, היא עובדה. כשאנחנו שמים מולנו את העובדה שכתוב בתורה במפורש, שהולך להיות דבר כזה ימות משיח, והולך להיות דבר כזה תחיית המתים, והולך להיות דבר כזה גאולה, והולך להיות בית מקדש שלישי, זה כבר מפסיק להיות ניחוש, זה מפסיק להיות ספקולציה, זה צריך להיות קודם כל העובדה. כאילו גילו לנו את הסוף. את סוף הסרט גילו לנו. וזה הדרך המפוקחת והאמיתית להסתכל על העולם. והתהליכים שקורים בעולם צריכים להתפרש אצלנו בתודעה כחלק מההתקדמות לקראת הנקודה הזו. כי בגלל שאנחנו יודעים שזה הסוף, אז כל דבר שקורה, אם זה הקורונה או עם מלחמת העולם השנייה או לא משנה מה, או גם ברמה האישית שלי, הוא בסך הכל עוד התקדמות, עוד צעד לקראת הנקודה הזו. אחרת הוא לא היה קורה. כי כל דבר שקורה, השם עושה את זה ככה שזה מקדם אותו לקראת התהליך. אז כשאנחנו רואים שפתאום פורצת מגפה, או שפתאום יש מלחמה, או שפתאום... אז ברור לנו שזה חלק מהתפתחות של הדברים. גם רעיונות חדשים שמתגלים באנושות, דיונים, ואם יש שיח על מגדר, אם יש שיח על זהות מינית, אם יש שיח על דת או לא דת, אז חלק מהדבר הזה, השיח הזה, הדיאלוגים האלה, המשברים האלה, הקונפליקטים האלה, הם חלק מההתקדמות אל המטרה, אל האמת, אל היעד הסופי, שברור לנו כבר מהו. ולכן אנחנו צריכים לראות את זה לא כהפרעה. יש משל מדהים ששמעתי מהרב מאניס, שיש סירה, ספינה, לא סירה, ספינה גדולה, והספינה שטה לארץ ישראל, וזה כבר בתכנון שלה, במסלול שלה, והיא שטה לארץ ישראל. אבל יש אנשים שהולכים, נגיד שהיא שטה לפה זה ארץ ישראל, היא שטה לפה, יש אנשים שעל הסיפון הולכים אחורה, הולכים לכאן. האם אני אבוא ואני אתחיל לצעוק עליהם? מה אתם עושים? אתם, בגללכם אנחנו לא נגיע לארץ ישראל, אתם הולכים לכיוון ההפוך, אתם הולכים לכיוון ההפוך, אתם צריכים ללכת לפה. מה אכפת לי לאן הם הולכים? הספינה נוסעת לפה. נגיד שכל האנשים בספינה היו הולכים לכיוון ההפוך. הולכים בסיפון כל הזמן לכיוון ההפוך. האם זה אמור להטריד אותי?
האימיור זה לשנות לי לאן הספינה הולכת. הספינה הולכת לארץ ישראל. העולם הולך לימות משיח. חלק חווים וחשים את התהליך הזה וחלק לא. חלק מרגישים שהם הולכים אחורה, אבל זה שהם מרגישים שהם הולכים אחורה, זה לא אומר שהם הולכים אחורה, כי הם נמצאים בעולם, והעולם הולך קדימה. אז התהליך הוא תמיד קשור לתוצאה. וזה המשמעות האמיתית של מה שחז"ל אמרו לנו, ששכר המצווה הוא המצווה. זאת אומרת, שכר מצווה מצווה ושכר עבירה עבירה. האם זה אומר שיש הבנה שגויה שכאילו חז"ל אמרו שכר מצווה מצווה, אז זה אומר שזה שאתה מניח תפילין, זה כבר השכר על זה שהנחת תפילין. זאת אומרת, זכית להניח תפילין, זה כבר השכר על זה שהנחת תפילין, זה העובדה שזכית להניח תפילין. זה לא נכון, זה לא מדויק. זה לא שהשכר על זה שהדלקת נרות שבת, זה העובדה שהדלקת נרות שבת. זה לא המשמעות של המשפט הזה. אבל זה אומר שיש משהו במצווה עצמה שכבר שייך לשכר שלה. יש קשר, יש שייכות בין הפעולה לבין השכר. אנחנו נמצאים בעוד ד'. מה הקשר הזה בין הפעולה לשכר? אחד הדברים שהפריעו מאוד לקרל מרקס כשהוא כתב את המניפסט הקומוניסטי, זה שאנשים בגלל הקפיטליזם עובדים ובונים למשל משהו, נגיד שאני עבדתי כל השבוע בלבנות שולחן, אבל מה שאני מקבל בסוף זה לא את השולחן, כי אני הלכתי למפעל או לנגריה ובניתי את השולחן. מה אני מקבל בסוף? אני מקבל משכורת, כסף. מה הקשר בין השולחן לבין הכסף? אין שום קשר. אני נותן לאנשים כסף עבור משהו, והם מביאים לי אותו, אבל לא היה קשר בין הדבר שקיבלתי לבין הכסף. אני עובד ועובד ועובד, ובסוף מה אני מקבל? כסף. אין קשר בין מה שעשיתי לבין מה שקיבלתי. וקרל מרקס אומר שזה ההתחלה של הניכור בעולם. הוא קורא לזה ניכור, כי יש ניכור ביני לבין העולם החומרי, לבין הדברים שהיצרנות שלי היא כבר לא יצרנות של חדווה, אני כבר לא מחובר לעשייה שלי באותה צורה, בגלל שאני עושה על מנת לקבל משהו שלא קשור למה שאני עושה. לא ככה העבודה עבור בורא עולם. כשאנחנו עובדים של הקדוש ברוך הוא, הפעולות שאנחנו עושים הן גם אלה שמביאות את השכר שלנו באופן ישיר. זאת אומרת, השכר הוא התוצאה של הפעולות. איך זה עובד? זה מאוד פשוט. המצוות הם הגילוי של הקדוש ברוך הוא. הם הקדוש ברוך הוא, התורה זה הקדוש ברוך הוא, המצוות הם גילויו של בורא עולם פה, במימד הזה, בכאן ועכשיו. ומה השכר? הגאולה, האוטופיה, ימות המשיח. שמה זה? הגילוי של הקדוש ברוך הוא בעולם. אז המצווה היא טעימה, היא נצנוץ
היא איזושהי הערה שמורידה את הקדוש ברוך הוא לעולם, ולאט לאט עוד מצווה ועוד מצווה ועוד מצווה מובילות למצב שהוא כבר מתגלה לגמרי בכל העולם. ולכן אומרים, אל תקרי בנייך אלא בונייך, שהקדוש, שאנחנו בונים את ה, את ה, את העולם כעולם אלוקי. מה רציתי להגיד לכם? אז לדוגמה, כשסבתא של סבתא שלי הדליקה נר שבת, אז היא הורידה אור מסוים של הקדוש ברוך הוא לעולם. ובשבת שאחרי זה היא הדליקה שוב, והורידה עוד אור, אור חדש. וככה כל החיים היא הדליקה נרות שבת, וכל פעם שהיא הדליקה את הנרות שבת, היא הורידה עוד ועוד ועוד אורות, ממש מהקדוש ברוך הוא. והבת שלה עשתה את זה גם, והנכדה שלה עשתה את זה גם, והאחיות שלה עשו את זה גם, והסבתות שלה עשו את זה גם, וזה המון המון אורות. כי כל יהודיה, בכל הדורות ובכל השבתות, תחשבו כמה נרות זה. כל נר כזה זה אור שהתגלה בעולם של הקדוש ברוך הוא. והאורות האלה, כל פעם שהנחנו תפילין, וכל פעם ששמרנו שבת, וכל פעם שבנינו סוכה, הם נאגרים ונאגרים ונאגרים ונאגרים, ככה שהם בסוף התפרצו באופן שאנחנו נראה את השכר. ולכן השכר שהיהודי מקבל, שזה ימות המשיח והגאולה, הוא קשור באופן אדוק עם המצווה. עכשיו, למה הרבי אומר לנו את כל זה? כי הוא אומר לנו שאם נלמד מה השכר של משהו, אנחנו נלמד את המהות שלו. כי אם אנחנו יודעים מה התכלית של הדבר, מה המטרה של הדבר, מה היעד של הדבר, אז אנחנו מבינים מהו הדבר. כן? מי אני? אני התכלית שלי. היא המטרה שלי. זה מי שאני. אם אני רוצה להבין מי אני, אז התכלית שלי למעשה, זה הרבה יותר יגיד לי מי אני מכל דבר אחר. אז אנחנו פה בשביל להבין מה זה חסידות, ואנחנו מגלים שהתוצאה של החסידות, השכר של החסידות, זה ימות המשיח. איך אנחנו יודעים את זה? כמובן הסיפור הידוע שהבעל שם טוב, מייסד תנועת החסידות, היה בעל יכולות רוחניות פנומנליות וגבוהות ביותר, שאפשרו לו לתקשר עם העולמות העליונים, וכשהוא התקשר עם העולמות העליונים, הוא עלה למקום שהוא פגש את המשיח בכבודו ובעצמו. את הדמות הכי חשובה, הכי מיסטית, הכי נחשקת והכי גבוהה שיכולה להיות בכל הבריאה הזאת. הוא פגש אותו. והוא שאל אותו מתי הוא יגיע. מתי הוא בא? מדברים על תקופה של גלות, של חושך, של עוני, של שעבוד. גלות ארוכה כבר, זה כבר סוף הגלות, זה כבר יש התשה. מתי הוא כבר בא? אז המשיח עונה לו שהוא יבוא כשתורת החסידות
תופץ החוצה. זאת אומרת, שהיא לא תהיה רק שמורה לחסידים, ושהיא לא תהיה רק קשורה לחבדניקים, או רק קשורה ליהודים אפילו, אלא היא תהיה בכל מקום. כשתורת החסידות תהיה בכל מקום, כשהיא תופץ, אז יבוא משיח. אז מזה אנחנו לומדים שהשכר של תורת החסידות זה משיח. ומזה אנחנו לומדים שיש קשר, זאת אומרת, המהות של תורת החסידות קשורה למהותו של המשיח. זאת הנקודה. וואו. המשיח לא משתנה מדור. יש משיח של הדור ויש את המשיח. הכללי. אוקיי. אוקיי. בביאת המשיח, עכשיו בואו נלמד איך תיראה הגאולה. איך זה ייראה. בביאת המשיח התחדשו כמה או כמה עניינים נעלים, כמו גאולת ישראל והשכינה מהגלות. אז קודם כל, כל היהודים יהיו משוחררים לגמרי מכל, ממה שנקרא שעבוד המלכויות. זאת אומרת, באקדמיה קוראים לזה קולוניאליזציה, או משטר עריץ, או דיכוי משטרי, אבל כולנו קורבנות של כוחות שלטוניים שלמעשה משעבדים אותנו. אז בעבר זה היה הרבה יותר מפורש, אם זה היה כל מיני אימפריות ומלכים אכזריים ומשטרים דיקטטוריים, עריצים, נוראים, שהיינו ממש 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 משועבדים אליהם. היום זה כאילו קצת אחרת, אבל עדיין המדינה, הביטוח לאומי והמיסים והמדינות עצמם משעבדות אותנו. ומעל המדינות יש כל מיני ארגונים וכוחות ובנקים וכל מיני דברים שמשעבדות אותם, ואנחנו חלק מהשעבוד הזה. זאת אומרת, אנחנו כפופים לדבר הזה, אנחנו לא באמת חופשיים. אז זה דבר אחד שהולך להשתחרר, זה היציאה מהנקודה הזו של הגלות במובן הקיומי, ממש הפוליטי של הדבר, השעבוד המלכויות, אבל כל הדבר הזה, השחרור שלנו מזה, העובדה שאנחנו נהיה חופשיים, היא תהיה תוצאה של זה שהשכינה משתחררת בעצמה, כי גם השכינה משועבדת איתנו. השעבוד שאנחנו מרגישים, העבדות, הקושי, המיצרים, הם בסך הכל ביטוי של בעצם כמו מראה לקושי ולכאב האמיתי שהקדוש ברוך הוא חווה. כי הקדוש ברוך הוא שם את עצמו בתוך המיצרים האלה, בתוך הגלות הזו, בתוך השעבוד הזה. אז המשמעות של ימות משיח זה שהקדוש ברוך הוא משתחרר מהשעבוד שהוא הכניס את עצמו, שבעצם הוא נמצא בתוכו, שהוא משתחרר מתוך הכאב הזה, מתוך הקושי הזה, וגם אנחנו משתחררים יחד איתו. והדבר הזה הוא לא קורה רק פה למטה. ברגע שהוא קורה פה למטה, כל העולמות העליונים גם יוצאים מהמיצרים ומהגבולות שלהם, וכל הבריאה עולה דרגה לדרגה של משהו הרבה יותר חופשי מבחינה רוחנית. הרוחניות יכולה להתגלות בצורה הרבה יותר חופשית. למעלה מזה, יהיו ישראל חכמים גדולים ויודעים דברים אסתומים וישיגו דעת בוראם, כי מלאה הארץ דעה. אז דיברנו על שחרור פוליטי, שלטוני, איזשהו חירות, חופש, חופש רוחני שמתגלה, האור הרוחני מתגלה. עוד אלמנט של האוטופיה זה שהיהודים יהיו כולם חכמים גדולים ויודעים דברים סתומים. זאת אומרת, אנחנו יהיה לנו, אנחנו נממש
את, את הפוטנציאל האינטלקטואלי שלנו והרוחני שלנו בצורה חסרת תקדים. כולנו נהיה כמו ממש גדולים בתורה, חכמים ממש, ואנחנו יהיה לנו השגות בדברים מאוד פנימיים ונסתרים ברוחניות, עניינים של תורת הסוד, עניינים של ניגלה, אנחנו נשלוט בתורה, אנחנו נלמד תורה את כל הגויים, אז אנחנו נהיה מאוד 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 ברמה מאוד גבוהה מבחינת ההשגה שלנו בתורה, שזה בעיקר ההשגה יותר מזה באלוקות. זאת אומרת, אנחנו נכיר את הבורא, אנחנו יהיה לנו הבנה הרבה יותר מתקדמת, הרבה יותר איכותית וגבוהה לגבי מי זה היצור הזה שנקרא הקדוש ברוך הוא, שם הוויה, אין סוף. אז יהיה לנו השגה הרבה יותר גבוהה בעניינים האלה. אוקיי, אז כבר שני מעלות אמרנו שהן מתארות את האוטופיה. למעלה מזה, שינוי וחידוש במעשה בראשית. ומה שאמרו, אין בין העולם הזה לימות המשיח אלא שעבוד מלכויות בלבד, הוא רק בתחילת הזמן של ימות משיח, הוא פרט על פי מה שכתוב בראי המאמינה, שמאמר זה נאמר בנוגע לעמי הארץ, מה שאין כן בנוגע לתלמידי חכמים. בסדר, אוקיי. אז השינוי השלישי זה חידוש במעשה בראשית. מה זה אומר? זה אומר שחוקי הטבע יעברו חידוש ושינוי. אנחנו חיים, אנחנו נולדים לתוך עולם שיש בו חוקים. יש מה שאני זורק נופל בגלל כוח המשיכה, יש מימדים למרחב, זאת אומרת כל דבר יש לו קדימה ואחורה וימינה ושמאלה ולמעלה ולמטה, יש כיוונים מוגבלים לדבר, ויש זמן, יש עבר, הווה ועתיד לכל דבר, ולכל דבר יש לו התחלה, אמצע וסוף. אז בגלל זה בני אדם נולדים, חיים ומתים, אז אנחנו כפופים למרחב פיזי, אנחנו כפופים למימד של זמן, אנחנו כפופים לחוקי טבע, העונות השנה, הכל עובד בצורה של מאוד מקובעת, והקיבעון הזה הוא הופך להיות כל כך אמיתי עבורנו, שאנחנו לא יכולים לדמיין מצב שיכול להיות משהו אחר בכלל. למרות שיש לנו תחושה פנימית, לא יודע אם מישהו מזדהה עם זה, אבל למשל כל מה שהיה, לי זה לא הגיוני שזה היה וזה לא יחזור. זאת אומרת, יש תקופות, פתאום יש המון אנשים שהם פשוט חובבי נוסטלגיה. הם לא מצליחים להתנתק מהנוסטלגיה, כי מבחינתם היה משהו בשנות ה-80 שכבר אנחנו לא חווים הרגע, וזה לא הגיוני שאין את זה יותר. אז כמו, יש הערה בכל שנה, בכל עשור, בכל תקופה, יש הערה אלוקית מסוימת, כמו שכל אחת שהדליקה נר שבת יצרה הערה אלוקית מסוימת, ועכשיו הערה אלוקית הזו היא נסתרת כי עברנו את הזמן הזה. אבל יש געגוע לדבר הזה, כי יש איזשהו משהו בהתגלות האלוקית, הטקסטורה של החיים כמו שהם היו בשנים מסוימות, בתקופות מסוימות, שאין את זה עכשיו. אז עכשיו אנחנו מרגישים איזשהו החמצה שלא הגיוני שהדבר הזה פשוט נזרק לפח. בוודאי שהכל נאגר איפשהו, אבל בגלל שאנחנו כפופים לחוקים האלה, אז זה נעלם. וככה גם לגבי אנשים שהם מתו, ואין אותם, ועברו 10 שנים ו20 שנה ו30 שנה ועדיין אין אותם, ואנחנו בתוך תוכנו מבינים, יש לנו את ההבנה של אוקיי, זה החוקים, מי שמת לא חוזר, זהו, הוא מת, אנחנו לא רואים אותו יותר. מצד שני, יש לנו תחושה של לא הגיוני שמה זרקו אותו לפח, כאילו אין אותו יותר,
כאילו, לא הגיוני, היה מישהו והוא נמצא. וזה לא הגיוני שהוא היה פה רק בשביל לבוא ולא לחזור. אז יש לנו חוקי טבע, ויש לנו תחושה פנימית שחייב להיות משהו מעבר לחוקי טבע האלה, וימות משיח זה אומר שיש שינוי וחידוש בחוקי הטבע. גם חיות, אנחנו מרגישים שזאב טורף כבשה. זה ככה, זה חוקי הטבע. אז יהיה שינוי בטבע של החיות, בטבע של כל החוקים, של זמן, של מרחב, של האופי וההתנהלות של חיות או של בני אדם או היכולות של בני אדם. זה, אגב, כל מה שאני אומר עכשיו, האחרון, זה שלב שני של יש ימות המשיח ויש את הגאולה. אז ימות המשיח בעצם יהיו גם תהליך מסוים ברוחניות, הרבה יותר גבוה ממה שאנחנו מרגישים עכשיו, והוא בסך הכל יהיה גם הכנה לתהליך היותר גבוה, שזה הגאולה השלמה שמגיעה אחרי ימות המשיח, ואז יש שינויים ממש בסדרי הטבע. אז בחינת האלוקות שלמעלה מהטבע תהיה אז בגילוי, שלכן יהיו קוראים את השם ככותבו, כי בכל העולם כולו יהיה גילוי בחינת שם הוויה, היה, הווה ויהיה כאחד שלמעלה מזמן ומקום, בדוגמת הגילוי שהיה בבית המקדש. אז בבית מקדש לא היה מרחב, זאת אומרת, הארון היה בגודל מסוים, נגיד שהוא היה 10 מטר, אני לא זוכר את המידות, ונגיד שהחדר היה 20 מטר, כל החדר של קודש הקודשים, אבל אם היית מודד את המרחק בין קצה אחד של החדר עד הארון, היה מגיע לך 10, ומקצה השני של החדר עד הארון היה מגיע לך 10, כי לא היה שם שום הגבלה של מרחב והגבלה של זמן, כמו שאנחנו מכירים מחוץ לקודש הקודשים. האפקט הזה קורה כשהאלוקות שהיא מעל הטבע, שאינה כפופה לחוקי הטבע, מתגלה בתוך הטבע. שבלי גבול מתגלה בתוך הגבול, שהאין סוף מאיר בתוך הסוף. אז השם הוויה, אנחנו נגיד את השם הזה. היום אנחנו לא אומרים את זה, כי השם הזה לא מתגלה פה, אלא הוא נמצא מחוץ לבריאה, מעל הבריאה. רק שם אלוקים מתגלה פה. השם של הקדוש ברוך הוא כפי שהוא בתוך חוקי הטבע. שם הוויה שהוא מעל חוקי הטבע עוד לא נמצא פה בגילוי. אבל בימות המשיח אנחנו ממש נגיד את השם, כי האין סוף יהיה בתוך הטבע. אז מה זה אומר? כל אחד יכול להפליג בדמיונו. כנראה שאנחנו נוכל כן לשוטט בזמן, אנחנו נוכל לחזור לילדות שלנו, אנחנו נוכל לחוות כל תקופה בהיסטוריה אפשרית, אנחנו נוכל לחוות יכולות בגוף האנושי, שאם הוא, נגיד גוף אנושי לא יכול לעוף, אז כנראה שאנחנו נוכל לעוף, גוף אנושי לא יכול לקרוא מחשבות, אנחנו נוכל לקרוא מחשבות, אנחנו נוכל לעשות כל מה שכרגע יש טבע שמגביל אותנו למציאות מסוימת של חוקים מסוימים, וזה לא יהיה קיים. אנחנו נפרוץ את גבולות הטבע בתוך הטבע. יהיה לנו הרבה מעבר, כי האלוקות תאיר בתוך הדבר הזה, ולכן החלוקה של זמן לא תהיה כבר חלוקה מגבילה. והחלוקה של מרחב לא תהיה חלוקה מגבילה. אגב, החלוקה של מרחב, זה שאנחנו מדברים ככה בזום, וכל מה שקורה עם האינטרנט, זה כבר איזושהי התקדמות לקראת הדבר הזה, ובגלל שהחלוקה של הזמן לא תהיה מגבילה יותר, ושל המרחב, זה גם קשור באמת לעניין של תחיית המתים. כן? כי ברגע שאין לנו כבר הגבלות של זמן ומרחב, אז אנחנו יכולים, אנחנו לא כפופים לטבע. על פי טבע, מה שמת, מת. הוא לא חוזר. מה שחי, חי, ומה שמת, מת. אבל ברגע שאנחנו לא נהיה כפופים לטבע, אז דבר שמת יכול לחזור ולחיות.
זה יהיה לנו מאוד הגיוני, זה יהיה לנו מאוד פשוט. כי אנחנו כבר נחיה בתודעה שהיא מעל ההגבלות של הטבע ייראו לנו מיושנות. ותוכן עניינים אלו יתחדש לא רק בעולם הזה, אלא בכל העולמות. כי ההנהגה בעולמות העליוניים הוא כפי סדר ההנהגה בעולם הזה. ועל דרך הקביעות, דראש חודש ומועדים שבהם נמשכת תוספת אור למעלה, שהוא כפי אופן קביעתם למטה. ומכיוון שבביאת המשיח ישתנה כללות המצב בעולם הזה ופרטיו, הרי שינוי דוגמתו יהיה גם בעולמות העליונים. יש בגן עדן, בכל ראש חודש ובחגים, ביום טוב למשל ובראש חודש, יש הערה מוגברת ומשודרגת של אלוקות. הכל עולה רמה. כל מי שבגיהנום יוצא החוצה עולה לגן עדן. כל מי שבגן עדן עולה לקומה יותר גבוהה של גן עדן. כל מי שבקומה יותר גבוהה עולה לקומה עוד יותר גבוהה של גן עדן. הכל עולה רמה. בשבתות, בראש חודש ובמועדים. מי מחליט מתי יש ראש חודש ומועדים? אנחנו, פה למטה. אנחנו מקדשים את החודש, אנחנו קובעים את המועדים, אנחנו מחליטים את התאריכים. מה אנחנו לומדים מזה? שהפעולות שלנו למטה מכתיבות מה קורה בעולמות הגבוהים. כשבן אדם פוגם באיזשהו משהו קטן או גדול, אם זה חילול שבת או לשון הרע, הוא פוגם במרקם הרוחני של העולם ושל הנפש שלו פה למטה, זה פוגם גם בעולמות הגבוהים. ולהפך, כשאנחנו עושים משהו טוב, זה משדרג ומעלה את העולמות הגבוהים. אז תחשבו שכשפה יהיה ימות משיח, כשפה הכל יעלה מעל הטבע, והכל יהיה הרמוני, והכל יהיה עד כדי כך כאילו נשגב ואלוקי, מן הסתם זה ישליך גם וישפיע גם על העולמות העליונים, שהם כולם עולמות של יצירה, בריאה, צילות, עשייה רוחנית, כל העולמות האלה יעלו למעלה וישדרגו את עצמם ויגיעו למשהו הרבה יותר, הרבה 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 יותר גבוה. כן? אז אמנם, אחרי כל הנזכר לאל, עכשיו הטוויסט שלו, כמו שהוא עשה לנו שבוע שעבר, הוא עכשיו רק מנע את כל המעלות של האוטופיה. אף שגדול ורב העילוי וההפלאה שבהם, זה נשמע נורא כיף, נשמע נורא טוב, אינם אלא הסתעפות מנקודתו העיקרית של משיח. כל זה, מה היה? הסתעפות, תכונות של ימות משיח, אבל לא המהות של ימות משיח. בואו נחשוב על זה ככה. אנחנו רוצים שיהיה אוטופיה. מה אנחנו רוצים שיהיה באוטופיה? אנחנו רוצים שלא יהיה יותר מלחמות. אוקיי. אז אין יותר מלחמות. יש שלום ואחווה בין כולם. בשביל זה היה את כל המלחמות? אז בשביל מה היה את כל המלחמות? בשביל שפשוט יפסיקו להיות? זאת אומרת, מה... אז למה מלכתחילה היינו צריכים לעבור את כל זה? לא היה מלחמות, ועכשיו יש אוטופיה, אז יש מלחמות. כן, אז אין מלחמות. היה מלחמות, עכשיו יש אוטופיה, אז אין מלחמות. כן? ואגב, מה עושים עכשיו? עכשיו כשאין מלחמות, אז מה עושים? באוטופיה אנחנו רוצים שלא יהיה מחלות, לא יהיה כאבים בגוף, שבן אדם יהיה בריא, יהיה רק בריא. כן, ו... אחרי שהוא בריא, מה קורה? הוא לא היה בריא, ועכשיו הוא בריא. אוקיי, ועכשיו הוא בריא, ומה עכשיו? אוטופיה זה
החזון המושלם שלכל אדם יש לגבי איך העולם צריך לראות. שבגרסה היהודית זה כמובן הגאולה. אבל בגלל שאני מדבר על זה שלכל אחד מאיתנו יש גם את החזון האישי שלו, את הדמיון שלו לגבי מה יקרה, אז יש לנו כאילו את הרעיון האוטופי. הרעיון האוטופי זה איך העולם נראה בסוף כשהוא מושלם. אז מה, כולם בריאים ואין מלחמות? ומה עוד? כולם עשירים. אז כולם בריאים ואין מלחמות וכולם עשירים, ועבר חודש שלם ככה. מה עושים עכשיו? עברה שנה. היינו עשירים, היינו בריאים, אין אנשים רעים. אפשר להתחרפן. לא סתם בנורווגיה אנשים מתאבדים. כי אדם הוא יצור תכליתי. הוא מחפש מטרה בכל דבר. אם אין לו מטרה, זה הורג אותו, זה גומר אותו. כי לעולם יש מטרה. כי לקדוש ברוך הוא, לבורא של העולם יש מטרה. אז אי אפשר להגיד שהמהות של ימות המשיח זה שיהיה לנו כיף. לא היה לנו כיף, ועכשיו יהיה לנו כיף. זה כמו שתמיד יש את אלה שכשבתקופות הכי קשות, שיש מלחמות ומגפות וסבל, אז אומרים, זהו, זה, אין, משיח ממש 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 קרוב. זה עכשיו משיח ממש קרוב. כי הם מרגישים שכל העניין של המשיח זה סיום הסבל האנושי. וכשהם מרגישים את הסבל האנושי חזק, אז הם אומרים, עכשיו אנחנו ממש רוצים משיח, עכשיו אנחנו ממש זועקים למשיח, ולכן עכשיו הוא חייב להגיע. אז לפי זה, כל העניין של משיח זה סיום הסבל האנושי, אז בשביל מה היה הסבל האנושי? זה א'. דבר שני, אם המשיח הגיע רק בגלל שזעקנו, וכי היה כל כך נורא שכבר לא היה אפשר לשאת יותר, ובכינו כל כך שלא היה אפשר יותר, אז מה אנחנו עשינו בתהליך הזה? מה אנחנו עברנו? איך אנחנו תרמנו לזה? איך אנחנו הובלנו את העולם לקראת משיח? לכן זה הרבה יותר נכון להגיד שהמשיח מגיע כשאנחנו מסתכלים על ההישגים שלנו ועל ההתקדמויות שלנו ועל היכולות של העולם ואיפה העולם נמצא היום ביחס לאיפה שהוא היה נמצא לפני 20 שנה ו-50 שנה ו-100 שנה בזכות העבודה שלנו. כשאנחנו רואים שאנחנו כבני אדם עוברים תהליך חיובי ובריא ברוחניות ובגשמיות ובמוסריות, אנחנו לומדים לזהות את זה ולהסתכל על זה, אז אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נעבור תהליך. הוא כבר נמצא בגאולה. אבל חוץ מהחלק שבו שכם נמצא בגלות, אבל מה זה החלק שבו שנמצא בגלות בעצם? העובדה שאנחנו עוד לא איתו בגאולה. זאת אומרת, אנחנו צריכים ליצור בעצמנו את העולם הזה שבו הקדוש ברוך הוא יכול להתגלות. אז מה אני בא להגיד? להגיד שימות המשיח זה שפשוט נפסיק לסבול ושיהיה לנו נורא כיף ונעים, זה לא מספיק טוב, זה לא עיקר, אלא חייב להיות משהו מעבר. חייב להיות משהו עמוק יותר. אז אנחנו בסעיף ה'. עניינו העיקרי של משיח הוא יחידה. מה זה יחידה? כידוע שדוד המלך, זכה לבחינת נפש, אליהו הנביא לרוח, משה לנשמה,
אדם הראשון לחיה, ומשיח יזכה ליחידה. אז כתוב במדרש רבה, ובהמשך בכתבי הקבלה, שיש בעצם חמש שמות לנשמה. נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה. והחמש שמות האלה מסבירים לנו בקבלה, הם מייצגים, זה לא מילות נרדפות, אלא הם מייצגות חמש דרגות, קומות בנשמה. בנשמה של כל אחד. הנפש קשורה לכוחות הפעולה שלו, העשייה שלו. הרוח קשורה לכוחות הרגש, ליכולת להרגיש, שזה קצת יותר גבוה מהעשייה, אבל זה עדיין לא הכי גבוה. הנשמה קשורה לחשיבה, לאינטלקט, למוחין, ליכולת, לחוכמה, והחיה קשורה לרצון של האדם, רצון הנפש, רצון הלב, איפה הרצון שלו נמצא. זה כוח מקיף, זה כבר כוח שלא נכנס ומתלבש בתוך האדם, אלא הוא כוח הרבה יותר גבוה, הוא כוח בלתי מוגבל. וגבוה מזה זה היחידה, שזה כבר משהו שאנחנו עוד שנייה נקרא מהו, אבל הוא משהו הרבה יותר גבוה. החמש דרגות האלה הם קודם כל חמש דרגות שמופיעות בעולם כולו, העולמות עצמם מחולקים לפי הדרגות האלה, כל בן אדם מחולק לפי הדרגות האלה, זה מחולק, זה מופיע בהמון דברים. אבל יש כמה יהודים טובים לאורך ההיסטוריה היהודית שהם היו גילוי של כל אחת מהדרגות האלה באלוקות שלה בצורה מושלמת. אז דוד היה גילוי של בחינת הנפש, אליהו הנביא היה הגילוי של בחינת הרוח, משה רבנו היה הגילוי של בחינת הנשמה, חוכמה, חוכמה זה התורה, הוא הביא לנו את התורה. אדם הראשון היה חיה, הרצון האלוקי, זה כוח מאוד גבוה, אדם הראשון נשמה סופר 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 גבוהה, זה כבר אנחנו מגיעים פה לכוחות האינסופיים, הבלתי מוגבלים של הנשמה, הרצון, ומשיח הוא היחידה. משיח קשור ליחידה. מעלת היחידה על דלת הבחינות של הנפש, רוח, נשמה וחיה, בחמישה המדרגות של כל נשמה, דלת הבחינות נפש, רוח, נשמה וחיה הם מדרגות פרטיות, ובחינת יחידה היא עצם הנשמה שלמעלה מגדר פרטים תשמע. אז זה כמו שהקדוש ברוך הוא, יש את התכונות שלו, את התארים שלו, את ההגדרות השונות שהוא מגלה על עצמו, ויש אותו כפי שהוא נמצא מעל כל הגדרה, כי כל הגדרה היא בסך הכל צמצום, היא איזשהו משהו מתוכו, חלק מתוכו, אבל הוא עצמו הוא מעל כל הגדרה, האין סוף. גם האין סוף אגב זה ההגדרה, להגיד אליו שהוא אין סוף, אז הגדרת אותו, או שהוא בלי גבול או עם גבול, זה כבר כאילו להגדיר אותו, אז מה, אז הוא חייב להיות אין סוף? מה אם בא לו להיות סוף? אז זה לא, זה כבר הגדרה, אז מעל זה, מעל כל יכולת הגדרתית, משהו שהוא עצמי, וכל השאר זה הסתעפות. היחידה שבנפש היא הנקודה שבנשמה שלנו, שאי אפשר להגדיר. היא כל כך גבוהה, והיא כל כך מחוברת ומיוחדת עם אלוקות, שהיא כבר מיוחדת עם אלוקות בנקודה של האלוקות שבה אין הגדרה, אין תכונה, אין סעיף. זה לא איזשהו משהו, כמו שאמרנו, תיארנו את כל השאר, רצון, אינטלקט, רגש, מעשי, יש איזשהם, הם איזשהם תכונות של הנשמה, הם איזשהם הגדרות שיוצאות מתוך הנשמה, אבל היחידה היא הרבה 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 מעל הדבר הזה.
אז ואם היות אשר בבחינת היחידה עצם הנשמה, זה עצם הנשמה, זה העצמות של הנשמה, נמשכות דלת הבחינות של נרן או נרנח, אין זה שבחינת היחידה היא בגדר מקור וכלל לפרטים אלו, כי לשון יחידה מורה על אחדות פשוטה המשוללת מאיזושהי שייכות לפרטים, גם מגדר מקור לפרטים, וכידוע הפרש בין יחיד לאחד, כן? היחידה זה לא שהיא זו שאילו היא משויכת לפרטים האחרים, שהיא המולידה של הפרטים האחרים או המקור של הפרטים האחרים, כי זה גם משייך אותה ומגביל אותה ככאילו המולידה שלהם, המקור שלהם, זה כבר שם אותה גם שם לה איזושהי יחסיות אל שאר הפרטים. היא שהיא נקודה עצמית של הנשמה, אלא שממנה נמצאות דלת הבחינות, זאת אומרת, היא משהו הרבה יותר גבוה, היחידה היא נקודה עצמית ומופשטת וחסרת הגדרה ואינסופית של הנשמה, שבעצם כלולות בתוכה או נמצאות בה גם הארבע הבחינות האחרות שממילא מתגלות החוצה. עוד מעט זה יהיה יותר הגיוני אם זה קצת היה מורכב. וכמו שבכל נשמה פרטית בחינת היחידה היא נקודה העצמית של הנשמה, כן הוא בחיות והנשמה של כללות ההשתלשלות, שבחינת היחידה שבה, בחינתו של משיח, היא עצם נקודת החיות שלמעלה מגדר וציור, ומנקודה זו מסתעפות כל המעלות הפרטיות של נפש, רוח, נשמה וחיה לכללות, כי עצם החיות בלתי מוגבל. והבלי גבול שלו אינו רק בעניין הנצחיות, שאיננו נתפס בשינוי הזמן, כי כל עצם בלתי משתנה. אז, אוקיי, נסה להסביר. יש אותי, יש לי את כל התכונות שלי, יש לי את כל המעלות שלי, יש לי את כל הסעיפים שמרכיבים את מי שאני בנפש שלי. אבל יש בחינה בי שהיא כל כך גבוהה, כי היא פשוט המהות שלי, היא העצם שלי. אי אפשר לאפיין את זה, אי אפשר לתת לזה גדר, לתת לזה מילה, לתת לזה... זה העצמות שלי. זה משהו שברגע שאני אתן לו מילה, אז כבר צמצמתי אותו. כל מי שאני בפועל זה המשכה, זה גילוי מתוך המאגר הנשמתי הזה, שהוא העצמות שלי. ככה גם לעולם כולו יש דרגות של רוחניות, והדרגה הגבוהה ביותר של הרוחניות היא מאוחדת לגמרי עם האינסוף, עם הבורא, עם מי שהוא הקדוש ברוך הוא, ממש. היא מאוחדת לגמרי איתו, הבריאה מאוחדת עם הבורא, דרך הנקודה הזו של היחידה של הנשמה. מאוחדת. והמשיח מגלה את המהות של הבורא, את האינסופיות, את האלוקות כפי שהיא בעצמה בתוך העולם, בלי שזה מוגדר או מצויר או יורד לאיזה שהם פרטים ספציפיים או הגדרות או תארים, אלא פשוט המהות הכי עמוקה, הכי פנימית, הכי רוחנית של הקדוש ברוך הוא. אז ברגע שהבלי גבול הזה, האלוקות הזו, יורדת, זה יורד דרך הנשמה של המשיח. זאת אומרת, המשיח מביא לידי גילוי את המהות של הקדוש ברוך הוא, כפי שהיא, בצורה הכי מאוחדת, הכי אמיתית שלה, הכי, כפי שהוא כשהוא היה לבד, לפני שהיה עולם, לפני שהיה בריאה. ממש מיהו, ממש מהותו מתגלה של הקדוש ברוך הוא, מתגלה בעולם דרך הנשמה של המשיח. וככה היא מתגלה בכל העולמות. אז האם באוטופיה אנשים לא יהיו חולים יותר?
בוודאי, אבל זה בסך הכל, זה בסך הכל התוצאה הטבעית. האם לא יהיו מלחמות יותר? האם יהיה עושר ושפע? כל זה ברור, אבל זה בסך הכל הממילא שקורה כשהקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו מתגלה בעולם. אז ממילא אין מלחמות ואין מחלות ויש שפע גדול. כי, אבל זה לא שזה העניין. העניין הוא שהקדוש ברוך הוא מתגלה בעולם. זה מאוד חשוב להבין את הנקודה הזו. מה זה גאולה? גאולה זה לא שאנחנו נפסיק לסבול. גאולה זה לא שאנחנו נהיה עשירים. גאולה זה לא שאנחנו נשתחרר משעבוד המלכויות. גאולה זה לא שלא יהיו מלחמות יותר. כל זה לא, זה לא התכלית. התכלית היא שהקדוש ברוך הוא צריך אותנו ורוצה להתאחד איתנו, ושאנחנו והוא נהיה מחוברים ומאוחדים, כי הוא יתגלה פה. ובמצב כזה ממילא ברור, קל וחומר, שלא יהיו מלחמות, לא יהיו מלחמות במצב כזה. כן? זה כבר, אז הארבע דרגות האחרות, ההסתעפות של מה זה משיח, זה בסך הכל הסתעפות, אבל זה לא המהות. המהות היא משהו שאי אפשר להגדיר. זה משהו הרבה יותר גבוה. שגם זה מהטעמים של העתיד לבוא יהיה חיים נצחיים, שעכשיו שנמשך בעולם רק בחינת ההתפשטות והחיות, ישנו עניין המיטה. כי בחינת ההתפשטות שייך עניין השינוי ועד הפסק וכיליון, מה שאין כן לעתיד שיומשך עצם החיות, הרי כל עצמי בלתי משתנה. ברגע שיהיה אחדות של העצמות של הבורא, שהיא לא מחולקת לזמן ולמרחב ולשום דבר, אז יהיה גם חיי נצח. כי הבריאה תהיה מחוברת עם הנצח, עם האל-טבעי, עם הגבוה יותר. היא תהיה מחוברת עם האלוקות. ולכן יהיה לנו גם את החיי נצח. זה כבר מסביר את הנושא של הגאולה. אלא, גם בעניין האיכות והמעלה, ששלמו בתכלית השלמות, ולכן כשתומשך בעולמות בחינת היחידה ויחיו בחיות עצמי, יהיו במילא בתכלית המעלה והשלמות. ברגע שהמהות של הקדוש ברוך הוא מתגלה בעולם, ממילא העולם מושלם. אז האם המטרה שלנו, שאנחנו עושים את התורה והמצוות ושאנחנו מתפללים לימות משיח, זה עולם מושלם? לא. מה יש לי לעשות עם עולם מושלם? נשמע משעמם. מטרה שלי זה לא עולם מושלם. עולם מושלם, אנשים יתחילו להתאבד. ואם כל העניין היה עולם מושלם, אז למה לא לברוא אותו מראש מושלם? לא יותר קל? המטרה היא שהקדוש ברוך הוא יהיה פה כפי שהוא הכי עצמו, יותר מאיך שהוא עצמו מה שהוא היה לפני הבריאה. יותר מאיך שהוא עצמו בעולמות הגבוהים עם המלאכים. שכמו שאני בא ואני רוצה להתחתן, כי אני אומר לאשתי, כי איתך אני אהיה, בלעדייך אני לא אני. האני הכי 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 אמיתי שלי, לא יכול לבוא לידי גילוי בלעדיך. בלעדייך. אז מה זה אומר? שיש איזושהי בחינה באלוקות, יש איזשהו אני אלוקי שמחכה להתגלות, שהוא לא יכול להתגלות. והדרך היחידה שהוא יתגלה זה כשיגיעו ימות המשיח, שתגיע הגאולה. וזה המטרה של הגאולה. ומזה לא משתעממים. כשאנחנו נהיה אחד עם האינסוף, אנחנו לא נשתעממים. לא בגלל שאנחנו לא נסבול יותר. זה רק יהיה ממלא של העובדה שאנחנו אחד עם האינסוף. זו תופעת לוואי שלא יהיה סבל בעולם. תופעת לוואי בגלל שקדוש ברוך הוא מתגלה במקום, אין בו סבל. נעשה עוד אחד סעיף קטן. רגע. נכון?
נכון, אני רציתי, עד איפה רציתי? כן, כדאי שנסיים את הדבר הזה, כדי שאנחנו נתקדם טוב. כאמור לאל, מסחרה של הפצת החסידות ביאת המשיח נדע את מהותה, כן? אז אנחנו אומרים שזה השכר של החסידות, כל מה שתיארנו עד עכשיו. תיארנו עכשיו את האוטופיה, נכון? תיארנו את הגאולה והבנו את עניינה. עכשיו, מהשכר אנחנו מבינים את המהות של הדבר שמוביל לשכר. אז מסחרה של הפצת החסידות, שזה ביאת המשיח, נדע את מהותה של החסידות. זאת אומרת, שכל החידושים שהחסידות חידשה, שזה אומר להביא, לעורר את העולם מהעלפון, ולעורר את המידה שלפנים משורות הדין, ולהנגיש את תורת הסוד, ולהוסיף חיות ושמחה בעבודת השם, כל הדברים האלה, בעבודת האדם, שזה הנהגה לפנים משורות הדין ושינוי טבע המידות, בכללות העולם, התעוררות מהתעלפות, אינם חידושים שכל אחד ואחד מתחדש הוא בפני עצמו. כי אם שחסידות היא חיות חדשה, חיות עצמית מבחינת היחידה. כל החידושים שהחסידות הביאה, שאנחנו אומרים, וואי, חסידות עושה אותנו יותר שמחים בעבודת השם. וואי, חסידות עושה אותנו לעבוד את השם לפנים משורות הדין. וואי, חסידות מעוררת אותנו מהאילפון הרוחני שהיינו בו. כל זה, זה ממילא קורה. בגלל שהחסידות מביאה מהות פנימית של היחידה של הנשמה, והמהות הפנימית הזו של האלוקות, הגילוי האלוקות, שהחסידות מביאה, הגילוי של היחידה של הנשמה, ממלא מביא איתו את כל התופעות האחרות. כמו שמשיח ממלא מביא איתו את כל ההטבות של ה... אבל זה לא המהות של משיח. אז המהות של החסידות זה לא כל ההטבות שהיא מביאה. היא מביאה כל מיני הטבות, אבל זה לא המהות שלה. המהות שלה, העניין של היחידה. גילוי היחידה. הבחינה הכי מופשטת, הכי אינסופית, הכי חסרת הגדרה שיש בקדוש ברוך הוא. וכאשר חיות חדשה זו של החסידות מתגלה בעולם, נמשכת בעולם, תורת החסידות הכללית קודם כל על ידי הבעל שם טוב והמגיד ממזריץ', ואחר כך תורת חסידות חב"ד, שבעצם הבעל שם טוב אמר שזה הסולם, זה ההמשכה, זה השיטתיות לתוך הדבר הזה, ושהיא התגלה על ידי נשמה חדשה, האדמור הזקן, בעל השמחה והגאולה, תראו איזה השגחה פרטית שכתב פה בעל השמחה והגאולה, אתמול היה היורצייט, ההזכרה של האדמור הזקן. האדמור הזקן היה נשמה חדשה, זאת אומרת, הוא נשמה שלא קשורה לסדר ההשתלשלות, לא היה אותה, הוא לא התגלגל אף פעם, הוא לא היה בשום דבר עד שהוא הגיע. טריה, טריה, טריה. נשמה שנוצרה בשביל לבוא להביא את התניא ותורת החסידות. אז כל הדבר הזה, התחילו, כל החיות החדשה שהם גילו, הבעל שם טוב בעצם מביא חיות חדשה לעולם, אנרגיה חדשה לעולם, כל ענייני העולם לחיות בחיות חדשה, חיות עצמית, וממילא נתחדשו בהם כמה עניינים. זאת אומרת, מה שהם הביאו זה את העניין של החיות של היחידה. הם הביאו את הבחינה של היחידה של הנשמה, הם גילו את הבחינה הכי גבוהה שיכולה להיות בנשמה, ואז ממלא קרו כל ההטבות שאמרנו, כמו התעוררות העולם מעילפון, הנהגה לפנים משורות הדין, שינוי טבע המידות, חיות ושמחה בעבודת השם, גילוי הנגשה של תורת הסוד ופנימיות התורה, כל הדברים האלה זה קרו ממלא. למה ממלא? כי התגלה היחידה. הבחינה הכי גבוהה בחיבור שלנו עם הקדוש ברוך הוא. רק מצד סדר ההשתלשלות שבתורה, ישנה הגבלה זו, שחלקי הפשט, רמז ודרוש שבתורה יהיו בגילוי, וחלק הסוד יהיה בהיעלם. אבל מצד עצם מהות התורה, בחינת היחידה, אין חילוק בין חלק הסוד שבה לשאר החלקים, וגם הסוד יכול להיות בגילוי. איך זה שהחסידות מביאה לגילוי את תורת הסוד? האם זה המטרה שלה? זה לא שזה המטרה שלה. זה לא שהחסידות באה להסביר את תורת הסוד. הרבה אנשים טועים בזה. הרבה אנשים חושבים שהמטרה של החסידות זה להסביר את תורת הסוד. לא.
פשוט כשאתם מתקיימים בבחינות הנמוכות יותר של המציאות, זה בחינות שיש בהן חלוקה. אז יש פשט, יש רמז, יש דרש, יש סוד, יש עכשיו שיעור גמרא, ועכשיו יש שיעור הלכה, ועכשיו יש לומדים קצת פרשת השבוע, אבל אלה דברים מופרדים, שונים, קטגוריות שונות, כי יש דבר עבר, הווה ועתיד. יש אחורה, קדימה ולמעלה. אני חי בעולם של הפרדות, של קטגוריות. אני חי בעולם שמוגבל לחוקי הטבע, אז גם התורה שלי מוגבלת לקטגוריות. אבל כשאני מגלה את החיות של היחידה, אין שם קטגוריות, אין שם הסעיפים, אין שם החלוקות. זה מעל החלוקות. אז ממילא תורת הסוד מתגלה גם. יש אינטגרציה של כל ה... בגלל שאתה לומד מאמר חסידות, אתה קורא מאמר של הרבי, אתה לומד הלכה משולחן ערוך, אתה לומד גמרא, אתה לומד פשט, כאילו, מהפרשת השבוע, מהחומש, ואתה לומד מושגים מורכבים בקבלה, וזה הכל יחד באותו מאמר, זה בכלל... יש הוליסטיות כזאת טבעית שקורית בלימוד החסידות, וההוליסטיות קורית ממלא, בגלל שפשוט החיות שהחסידות מביאה, היא חיות שמגיעה ממעל החלוקה של הדברים. כי אצל הקדוש ברוך הוא אין חלוקה בין הדברים, הוא אחד ויחיד. זה ממש מדהים. תחשבו סתם בבית ספר, שילדים היו לומדים מתמטיקה וספרות באותו שיעור, וזה היה להם נורא נורא טבעי. ככה זה הזוי העובדה שאנחנו לומדים במאמרי חסידות את כל חלקי התורה המחוברים. מתמטיקה וספרות יחד, וזה היה כאילו מתחבר. למה? כי המשכנו חיות, אנרגיה רוחנית, שהיא לפני החלוקה של ריאלי ואומני, מתמטיקה וספרות, רע וטוב, כן? חושך ואור, גלות וגאולה, כל הדברים האלה, הם בחלוקה רק בגלל שאתה בתוך גבולות הטבע. אם אתה תתחבר לאור של היחידה, אתה תראה שהגלות והגאולה הם מחוברים, והם אחד, והחושך והאור, והרע והטוב, והיצר הרע והיצר הטוב, וכל הבחינות של התורה, וכל המקצועות של התורה, וכל היהודים מחוברים. הכל מחובר. ומטעם זה נמשלה התורה, תורת החסידות, לשמן רזין דרזין. התורת החסידות נקראת שמן של סוד הסודות. כי היא מגיעה לבחינת התענוג האלוקי, שהוא למעלה מכל התחלקות והגדרה, ממעצמות ומהות האלוקות. למה דווקא שמן? שמן הוא נקודת התמצית, מה שנקרא אסנס, הוא כותב פה ביידיש, אסנס. התמצית, כמו שיש לנו תמציות של שמנים. מה זה תמציות של שמנים? זה שהוצאנו את הדבר הכי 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 פנימי, את התמצית של הזית או של כל דבר שעשינו ממנו שמן. איך אנחנו עושים שמן ממשהו? כל שמן, שמן אורגנו, שמן רוזמרין, שמן שקדים, זה להוציא את התמצית, את הדבר הכי מהותי ופנימי של הדבר. אז החסידות זה השמן. ומזה מוכח שמצד עצמו מובדל הוא מכל דבר, כי אם הייתה לו שייכות לדבר פרטי, לא היה יכול להיות נקודת התמצית של כל דבר, אלא שהוא בחינת עצמי, להיות עצמי, נמצא הוא בכל דבר, כי העצמי נמצא בכל. התמצית של הדבר נמצאת בכל הדבר. נמצאת בכל הדבר. בכל חלק מהזית יש את השמן של הזית, כי זה התמצית של הזית. זה התמצית שלו. אז היא נמצאת בכולו, אבל מצד שני היא תמיד מופרדת ממנו, והיא נעלית ממנו. יש לה בחינה שתמיד היא תהיה שונה ממנו. ודבר זה ככל העניינים שבפנימיות התורה מתבטא גם בניגלה דתורה עד להלכה ומעשה. מצד אחד השמן אינו מתערב בשאר המשקין, ולאידך גיסה מפעפע הוא בכל דבר. אם יש שמן, אם יש מים שנטמעו ומעליהם יש שמן, האם מותר לי לגעת בשמן? כן, כי שמן לא מתערבב עם המים.
זאת אומרת שהשמן יש לו בחינה, גם מבחינה הלכתית מכירים בזה, שהוא לא מתערבב, הוא אף פעם לא מתערבב. מצד שני, אם אני עכשיו יצלה בשר בשומן שהוא לא כשר, בשמן שהוא לא כשר, אסור לי לאכול את כל הבשר. למה? כי השמן נכנס לכל הבשר. אז יש פה שתי בחינות, האמת שידעתי, אני חשבתי, הדרך הכי קלה בשבילי להסביר את זה, זה דג מרוקאי. שמבשלים את הדג, מצד אחד, באמת בבישול, למה הבישול המרוקאי זה בישול עם שמן? הטכניקה של הבישול המרוקאי, זה שהשמן הוא מוליך של כל הטעמים, של התבלינים. בעצם כשפותחים, מחממים את השמן ושמים את כל התבלינים, אז השמן הופך להיות המוליך, המחדיר של כל הטעם לכל האוכל. אז ברגע שכל הטעם החזק של התבלינים נפתח בתוך החום של השמן, ואז השמן מכניס אותו לכל הירקות, לדגים, לכל הדבר. מצד שני, השמן לא באמת מתערבב עם כלום. הוא נשאר מופרד. יש את כל הדברים, ותמיד יש את השמן. הוא תמיד נשאר מופרד. זאת אומרת, יש לו יכולת להיכנס להכל, אבל להישאר מופרד מהכל. זו היחידה. היחידה של הנפש, החסידות, היא מעל הכל, אבל היא גם בתוך הכל. היא בתוך כל חלקי התורה, אבל היא גם מעל, אי אפשר לצמצם אותה לזה. כמו שימות משיח זה אומר, נכון, זה גם אומר בריאות, וזה גם אומר שלום, וזה גם אומר שפע, וזה גם אומר חיי נצח, וזה גם אומר זה, וזה גם זה, אבל זה לא זה. זה הרבה מעל זה. כמו שבן אדם יכול להיות גם מצחיק, וגם שמח, וגם חכם, וגם זה, אבל זה לא הוא. כן? הרבה מעבר לזה. אז בגלל זה נקרא שמן. כי התמצית של משהו, היא תמיד תהיה מופרדת מהדברים שהוא מפעפע לתוכם. אז מה נגיד, ולכן נמשלה תורת החסידות לשמן, כי גם בה שתי תכונות אלה, מצד עניינה העצמי, אינה מתערבת בשום דבר. עצם נקודת החיות שלמעלה מתפשטת, ולידך גיסה מתפשטת ומפעפעת בכל דבר. אז החסידות מתגלה בכל תחום בחיים שלנו, ובכל נושא בתורה, באיך שאנחנו רואים הלכה, ואיך שאנחנו רואים פשט, ואיך שאנחנו רואים את הקבלה, ואיך שאנחנו רואים, היא מתגלה באיך שאנחנו מתנהלים בעולם, איך שאנחנו מנהלים מערכות יחסים עם שאר אנשים, היא מתגלה בקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא, החיות שלה משפיעה על הכל, אם זה ניו אייג' ורוחניות עולמית, אם זה כלכלה, אם זה אקדמיה, הרוחניות, החסידות היא שמן, ושמן הוא מפעפע, והיא לאט לאט אתם תראו שהיא תתחיל לפעפע, היא כבר מתחילה לפעפע לתוך האקדמיה, היא מפעפעת לתוך העולם של הדת, היא מפעפעת אל תוך הישיבות, היא תפעפע בקרוב אל תוך הפוליטיקה, היא מפעפעת אל תוך האומנות, היא מתחילה, בעצם השמן הזה מתחיל להיכנס, אני רואה את זה כל יום, מפעפע לתוך העולם של קואוצ'ינג, אימון, טיפול נפשי, בריאות הנפש, מנטורינג, אני רואה את זה דרך הספר, שלא ביקשתי לבוא לעולם, אני רואה. המטפלים לוקחים את הספר ומתחילים להעביר את המסרים האלה בטיפולים שלהם. ובעצם מה שקורה זה שזה פעפוע של השמן אל תוך הדברים, היא מפעפעת אל תוך היוטיוב, אל תוך האינטרנט, אל תוך החיים שלנו בכל תחומי החיים. היא טוטלית, כי זה היחידה, היא מגיעה מעל החלוקה לפרטים. היא לא מתרשמת מחלוקה, היא לא אומרת פה אני לא שייכת, פה אני כן שייכת, לא, אני רק לחבדניקים, אני לא קשורה לספרדים או לברסלבים או זה, אני רק שלך, אין לה חלוקה, אני רק ליהודים, אני לא קשורה לגויים, לא, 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 הגויים ילמדו חסידות, היא יוצאת ופורצת פשוט להכל, היא נכנסת להכל, ובו בזמן היא לא מוגבלת לשום דבר שהיא נכנסת אליו. היא הרבה מעל זה. היא הרבה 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 מעל זה, כי היא מגיעה ממקום שאין בו הגדרה ואין בו סעיפים. היא הרבה יותר גבוה מהדבר הזה. אז זה ההסבר של הרבי למהות תורת חסידות, אבל אנחנו ממש לא סיימנו,
כי הוא עולה, כי אנחנו עוד לא מבינים את הנקודה הזו עד הסוף, היא לא יושבת לנו עד הסוף על השכל, אבל בשבוע הבא הוא יראה לנו בעצם מה החסידות עושה לפשט, לרמז, לדרש ולסוד. הוא ייקח את הרעיון של מודה אני לפניך, ברכה פשוטה, והוא יסביר אותה על פי כל חלקי התורה, ובסוף הוא יראה איך ההסבר של החסידות הוא גם הסבר ייחודי, אבל גם הסבר שבעצם מוסיף חיות לכל שאר ההסברים. ואז אנחנו נבין את הנקודה שהסברנו היום הרבה יותר טוב. תודה רבה. שערב טוב, לילה טוב, שבת מעולה. נתראה שבוע הבא, וביום שני, שיעור תניה, ממש מוזמנים להצטרף. התחלנו פרקים סופר מעניינים, אנחנו מחכים לכם, בית מעשים טובים, רמת גן, או בזום, אנחנו שם.